שלום לכם. בימים האלה של קורונה שאנשים יושבים בבית ומשעמם להם, אני חייב להביא לכם כמה רעיונות. אחד הרעיונות זה להכניס למי שיש חצר יפה או פחות יפה, אבל רוצה להכניס שם אלמנט חדש, הזדמנות מצוינת להכניס אלמנט מים שמוסיף תמיד, וכולם אוהבים את זה. רעיון מצוין, לא צריך לעבוד קשה, יש ברכה מוכנה, מה שצריך לעשות, לשקע אותה בתוך האדמה, חופרים, משקים אותה בתוך האדמה, מסלעים קצת מסביב באבנים יפות, קצת צמחים מסביב, ממלאים אותה במים, שמים בפנים דגים, שמים קצת צמחי מים בפנים, קיבלתם אחלה אלמנט לגינה, שכולם יכולים לשבת שעות להסתכל עליו. חשוב להכניס דגים כדי שלא יהיו יתושים. אלמנט נוסף שאפשר לעשות זה לקחת משאבה וליצור למשל מין תעלה כזאת, מין נחל כזה שזורם פנימה. גם כן פשוט מאוד מעצבים בעזרת בטון, מין תעלה קטנה מסביב קצת ירק, גם חלוקי נחל בפנים. קיבלתם מפל, תעצמו את העיניים, תדמיינו את זה שיש לכם דבר כזה בגינה, לי זה נראה מקסים. יאללה לעבודה חבר'ה, בהצלחה.